קודם כל השאלה צריכה להיות מי אני. אני מוצא אנשים באמצע החיים שלהם שאין להם מושג מי הם. כל פעם שאתה מגיב למשהו, גם בצורה חיובית, משהו מרגש אותך, משהו מעניין אותך, משהו מסקרן אותך, או דברים שליליים, דברים שדוחים אותך, משעממים אותך, כל הידע הזה נמצא כאן, במערכת הנוירונים הזאת שאנחנו קוראים לה תת מודע שלנו, וזה הכל נאגר. מה שאנחנו עושים בתהליך האינטרוספקציה, זה בעצם מפנים את המוח ההכרתי שלנו לתת מודע הזה, ושואבים ממנו, כמו איזה מכרה שיש שם את כל הידע העצמי, למה אנחנו מגיבים לזה. אתה פתאום מסוגל לשים לב ולעצור כל פעם שמשהו מראה את המשמעות. בשיחה הקודמת, טל ואני הבטחנו לכם שנתקדם ונדבר על משמעות החיים, ובתוך השיחה הזאת על משמעות החיים אנחנו גם ננסה ללמד אתכם את הדרך אל האושר, או בעצם את 4 השלבים של טל, בספר החדש שהוא כותב, ולתת איזשהו מדריך מדריך מעשי מצד אחד שהוא עושה אחד, מצד שני שהוא לא מתסכל, שלא עכשיו כל אחד קצת הולך ימינה שמאלה או מקבל מטרות גדולות מדי מתייאש ועוד יותר פוגע לעצמו בביטחון העצמי, אלא משהו מעשי שיכול לגרום גם לשמחה ואושר של הממושמעים שמצליחים בסוף התהליך וגם מהתהליך עצמו. שלום טל. שלום תמיר. טוב, אז משמעות החיים? קודם כל אני חושב שהשאלה מה משמעות החיים היא שאלה לא מספיק מדויקת, כי השאלה צריכה להיות מהי משמעות חיים שלך, של תמיר, של טל, של כל אחד אחר, כי לכל חיים יש משמעות אחרת. והמשמעות היא בסופו של דבר המקום שבו אתה רודף אחרי ערכים שאתה מגיב אליהם, גם בעולם היצירה והעשייה, גם בעולם המערכות יחסים, בעיקר במערכת יחסים רומנטית, גם ברגיעה, גם בהתחדשות של תחביבים ושל הנאה מאומנות, וללכת לראות סרט טוב, ולאכול במסעדה טובה, כל הדברים האלה, ועד, אתה יודע, כל הדברים שאתה רוצה לעשות. המשמעות נמצאת במשמעות שאתה מביא לערכים שאתה מגיב אליהם, על ידי רדיפה אחרי הערכים האלה, ויצירה והבאה שלהם לידי מימוש, אתה מביא משמעות לחיים. זו המשמעות של החיים. הרי בסופו של דבר, מה אנחנו כולנו עושים? קמים בבוקר, יש לנו איזה רעיון על משהו שאנחנו רוצים לעשות, ואם אנחנו יודעים לעשות את זה טוב, ואנחנו לא רצים על ידי תחושת חובה, או אני חייב משהו למישהו, או אני חייב לעשות את העבודה הזאת, כי אני צריך כסף, וכל התירוצים שאני שומע, כן, אבל אתה מדבר, יש לך כסף, יש לך זה, זה פשוט תירוצים. או שאתה יודע לחיות, ואתה מביא משמעות לחיים שלך, על ידי הרדיפה לדברים שבאמת אתה מגיב אליהם, או שאתה מחפף, ואם אתה מחפף, אז אתה שואל שאלות, מה משמעות החיים, למה אני בכלל קם בבוקר, what is the meaning of this all, אתה יודע. כן, אז אנחנו עכשיו עוד כאילו לפני השלב הראשון, ואנחנו גם אחרי השלב הרביעי, כאילו יש אנשים שכל הזמן מתבחבשים עם עצמם, בשאלות ובתכנונים, וכל הזמן הם שואלים מחדש, בוא נתחיל מחדש את הכל, כזה דקארט, כל בוקר הוא קם ואומר, טבולה ראסה, אני לא יודע, כן, זה למשל... אנשים מאוד מעייפים, אני מתרחק מהם. כי יש תהליך של חשיבה ותכנון, ויש תהליך של עשייה. ואתה צריך לדעת באיזה שלב אתה נמצא, וכשאתה נמצא בתהליך של התכנון, אתה בתכנון, וכשאתה נמצא בעשייה, אתה עושה. כמו שאתה אומר, יצאת מהאוהל של האסטרטגיה, אתה עכשיו בקרב, בשדה הקרב, תלחם, תפתור בעיות, תמצא דרכים לעקוף אילוצים, ולא כל פעם שיש איזשהו קושי לחשוב מחדש על כל האסטרטגיה. אוקיי, בוא נגיע לשלב הראשון. או שבעצם בהתחלה נעשה את 4 השלבים, ככה מלמעלה למטה, זה מין גלגל כזה שכל הזמן הולך מעמיק, וגם אנחנו כל הזמן עושים אותו מחדש. זאת אומרת, נכון. כל פעם בוחרים איזשהו משהו אחד, עובדים עליו, אבל ממשיכים ברגע שהבאת את הדבר הזה לנקודה שבה אתה מרוצה ממנו, דברים מתפתחים גם, הם כל הזמן מתפתחים, אתה משתנה, היכולות שלך משתנה. אז מלמעלה מ-30,000 רגל, מה הם 4 הדברים, ואז נצלול פנימה. אז בגדול אני רואה 4 שלבים. השלב הראשון זה שלב של התבוננות עצמית, הכרה עצמית, להכיר את עצמי. 2 זה לקחת את כל המידע שהוצאתי מעצמי על עצמי ולסדר אותו. לשים אותו בקטגוריות הנכונות, כדי שיהיה סדר. אני מבין את עצמי בכל מיני קטגוריות שונות. אחר כך אני ממפה את זה, אני עובר לשלב של התחייבות. מתוך כל הדברים שאני אוהב ושאני רוצה, מה אני הולך להתחייב עליו, איך אני מתכנן את זה, איך הולכת לראות הצלחה,
ולצאת, להכין את עצמי לקרב. ואז יש את המרדף. השלב הרביעי זה המרדף, וגם בקרה על איך אני מרגיש במרדף, כי רוב הזמן אנחנו במרדף. אז התבוננות עצמית, סידור ואנליזה של כל הידע על עצמי, התחייבות, אני קורא לזה, שלב התחייבות ותכנון, ואז הרביעי זה יוצאים למסע. בשלב הראשון, התבוננות עצמית. כן. איך אני בכלל מתחיל להתבונן? הרי בסוף החיים שלנו זה דבר מאוד מורכב מהמון פרטים. אתה יודע, הבוקר קמתי לא מספיק ערני, בלי חשק לזה, עם חשק לדברים אחרים, בזבזתי המון זמן בפלאפון, לא יודע, אתה יודע. וגם תוך כדי על אינטראקציות מאוד חיוביות עם שומר בכניסה, ועם, לא יודע, קרו מלא דברים. איך אני מתחיל בכלל לנתח? קודם כל השאלה צריכה להיות מי אני. כשאני שואל את השאלה מי זה תמיר, אין לי שום דרך לענות על השאלה הזאת, אלא על ידי זה שאני רואה למה אתה מגיב. אז אותו דבר כלפי עצמי. אני צריך לשאול את עצמי מי זה טל. יש לי היפותזות על מי זה אני, יש לי רעיונות, אני מוצא אנשים באמצע החיים שלהם שאין להם מושג מי הם. יש להם כל מיני רעיונות על מי הם ודברים שהם חושבים שהם רוצים לדעת על עצמם, אבל כשהם מסתכלים בפועל למה הם מגיבים, זה דברים שונים, וזה יוצר קצת לחץ כאילו. מי זה הבן אדם הזה שמגיב לדברים האלה? אני לא, אולי כן רוצה, לא רוצה להיות הבן אדם הזה. אז יש תהליך מאוד מאוד פשוט. כל פעם שאתה מגיב למשהו, גם בצורה חיובית, משהו מרגש אותך, משהו מעניין אותך, משהו מסקרן אותך, משהו יוצר איזו תחושה של עניין ועונג, או דברים שליליים, דברים שדוחים אותך, דברים שאתה משעממים אותך, כל הדברים האלה. אני פשוט תופס את הנקודות זמן האלה, ואני כותב את השאלה, מה קרה? למה אני מוצא בזה עניין או חוסר עניין? מה הסיבה שזה עניין אותי? ומה אני יכול ללמוד על עצמי מהמקרה הזה? אם אתה עושה את זה מספיק פעמים, נגלית לך תמונה כמו איזו אלומת אור לנפש שלך. כל פעם עוד אלומת אור מזווית אחרת. אני מגיב לאנשים האלה, אני מגיב לסביבות האלה, אני מגיב לטעמים האלה, אני מגיב לסוג דיון הזה, אני יותר, כל פעם שמדברים על הנושא הזה, המוטיבציה שלי עולה, כל פעם שמישהו מדבר בצורה כזו או אחרת, או שאני נמצא בסביבה הזאת, האנרגיה שלי יורדת. כל הידע הזה נמצא כאן, במערכת הנוירונים הזאת, שאנחנו קוראים לה התת מודע שלנו, וזה הכל נאגר. מה שאנחנו עושים בתהליך האינטרוספקציה, זה בעצם מפנים את המוח ההכרתי שלנו, לתת מודע הזה, ושואבים ממנו, כמו איזה מכרה שיש שם את כל הידע העצמי, למה אנחנו מגיבים לזה. ואז אנחנו יוצרים איזשהו שריר, אני קורא לשריר של היכולת, השריר הערכי. מה זאת אומרת? אתה פתאום מסוגל לשים לב ולעצור כל פעם שמשהו מראה את המשמעות. משהו שעולה במשמעות. אז אתה אומר, רגע, אני מזהה את זה, יש פה זה כבר פאטרן. אז הדבר הראשון, פשוט אינטרוספקציה והבנה עצמית. תן דוגמה אולי, למין אירוע כזה שקורה, זה אולי מאנשים שעזרת להם? כן, יש כל כך הרבה. אני אתן דוגמה של בחור שהיה גם טייס וגם עורך דין, בחור מאוד מוצלח, ואמר לי, כן, אבל אני לא יודע, יש לי בעיה, אני נכנס לדיכאונות ודברים כאלה. והדבר הראשון שאמרתי לו, זה מי אתה? והוא ממש לא יודע לענות על השאלה הזאת. זה שהוא טייס ועורך דין וזה, זה עדיין לא הרגיש שזה מגדיר את עצמו. אמרתי לו, כל פעם שאתה משהו מעניין אותך, תעצור. הוא חוזר אחרי מפגש, הוא אומר לי, אתה יודע מה הדבר שהכי מרגש אותי? כלבים. אני תמיד, מאז ומעולם, התעניינתי בכלבים. לא רק סתם בכלבים, אלא בכלבים רועים, והיכולת לאמן אותם לרמה שהם עושים בדיוק מה שאתה אומר להם. ברמות הכי גבוהות זה כלבים כאלה של יחידות מובחרות ודברים כאלה. ונוצרה איזו תמונה, כי כל פעם שהוא אומר, בערב, כשאין לי מה לעשות, אני מסתכל על וידאוים של הדבר הזה, שנקרא איזושהי שיטה של אימון. הוא עלה על הדבר הזה רק מתוך אינטרוספקציה, הוא שכח מזה בכלל, זה היה משהו שהוא התעניין בו פעם, אבל כלבים עלה, וכמובן עוד מלא דברים אחרים, אבל זה שאתה נותן לך לעצמך את הזמן לעצור ולשאול את השאלה, למה אני מגיב, ולתת להם לגיטימציה, פתאום מעלה רעיונות שאחר כך, אני אספר לך אולי את הסוף של הסיפור שלו אחר כך, זה משנה את העולם שלך, זה מעלה את כל המפלס
של הקיום שלך, בגלל שאתה פתאום נותן מקום לדברים שמרגשים אותך. זאת אומרת, שבהם אתה מוצא משמעות. היה פה בן אדם שכאילו קצת מדוכא, כבר לא אכפת לו מכלום, כן. אבל פתאום ברגע שאמרת לו, בוא שים לב למה אתה מגיב רגשית, או מה אתה הכי ממש שונא, או מה אתה הכי אוהב, פתאום הוא צף לו הדבר הזה, רגע, אני אוהב כלבים, עכשיו, זה בלי קשר לנגיד עבודה, תחביב, לא, זה עוד לפני שאנחנו עושים מזה כל דבר אחר. אני אתן לך דוגמה אחרת, פרופסורית לאסטרופיזיקה, גם בעיות משמעות מאוד קשות. אמרתי לה, תחזרי, מה תמיד אהבת לעשות? רגע, למה לך ללמוד אסטרופיזיקה? כי זה היה הדבר הכי קשה. היא נורא חכמה. והיא אמרה, טוב, מה הדבר הכי קשה שאפשר להצליח בו? אני אלך לאסטרופיזיקה, לחקור גלקסיות. אבל היא לא מצאה בזה משמעות. הדרך לחזור למשמעות זה לראות, מה עשית בתור ילדה? מה בתור נערה? מה כשיש לך זמן ואין אילוצים, מה את בוחרת לעשות? היא אומרת לי, זה נורא מוזר, הכל אצלי זה סביב... הכל סביב קול. קול, בדיוק. סביב קול וסאונד. כאילו הכל, אני הולכת ומקליטה דברים בחוץ ורעשים של דברים, ואני אוהבת פודקאסטים, אני מקשיבה להם ברזולוציה מאוד גבוהה להקשיב, אם יש שם איזה איכות של קול, ואני כמובן אוהבת נורא סיפורים. אז זה פתח איזה מקום, שאחר כך, אני רק שוב, את הסוף של הסיפור, היא לא פרופסורית לאסטרופיזיקה יותר, היא היום עושה פודקאסטים, היא מספרת סיפורים, היא מאוד מצליחה, וזה, מה יותר טוב, להיות פרופסור לאסטרופיזיקה, או להיות פודקאסטר, תגיד לי אתה. תלוי למי. זהו, אז זה כמו השאלה על המשמעות. בדיוק, למי? אז קודם כל, השלב הראשון, תן לעצמך את המקום, את הלגיטימציה, למפות את הדברים שאתה יודע, באמת ובתמים מביאים משמעות לחיים שלך. והדבר שהוא ההוכחה, זה תגובה רגשית. ומה אם נגיד, אתה יודע, יש דברים שאי אפשר להתפרנס מהם. נגיד מישהו אוהב איזה משחק מסוים. אתה רואה, אנחנו כבר מכניסים את האילוצים. עזוב. אנחנו נגיע עוד שנייה, בשלב השלישי, למה עושים עם זה, ואיך כסף, ואיך מסתדרים כסף. עזוב עכשיו אילוצים. עכשיו אנחנו ילדים. אוקיי? חופש. תעשה מה שאתה רוצה. תן לעצמך את הלגיטימציה, רק לשחרר את הלחץ שאנחנו נמצאים עליו כל הזמן, עזוב את הלחץ ואת המיסים ואת הבלגן ואת כל החובות שלך. למה אתה מגיב? תן לי את התמונה, לפחות שאני אדע למה עושה לך את זה. וזה גם, שוב, ביצירתיות, זה גם באיזה סוג של אנשים עושים לך, מי הגיבורים שלך? למה? למה הם מושכים אותך? אני יכול לספר לך עכשיו חצי שעה על היום שבו הכרתי את דייב ווקר. דייב ווקל הוא מתופף שניגן עם צ'יק קוריאה. בפעם הראשונה ששמתי את המחט על התקליט שלו כמתופף, עולם חדש נגלה לי, ואני לא יכול לתאר לך את התגובה הרגשית שלי ללשמוע מישהו מנגן על תופים כמו שהוא מנגן על תופים. זה היה פשוט משמעות, זיקוק של משמעות. מה עושים עם זה? אחר כך נחליט. אבל גם אם יש לך תחביב או עניין או משהו שאתה אוהב לעשות בצד, לעבוד עם הידיים. יש לי חבר שהוא בן אדם מאוד מוצלח, איש עסקים מדהים. אתה יודע ממה הוא באמת נהנה? לבנות שולחנות. להיות נגר. אני עדיין יש לי היפותזה שהוא עדיין מרמה את עצמו. הוא משקיע בחברות וזה וזה. למה? כדי שהוא יהיה לו כמה שיותר זמן לבנות שולחנות. אני שואלת אותה שאלה, למה אתה בכלל משקיע עדיין בחברות ועובד קרן הון סיכון? לך תבנה שולחנות. עכשיו, זה קשה לשמוע את זה בהתחלה, כי אתה כבר עושה אקסטרפולציה רגע, אנחנו עושים איזה כסף, פרסטיג', כל היוקרה, פה אנחנו משחררים לגמרי. זה רק הכרה עצמית. בשלב הזה אנחנו רק רוצים להכיר, גם אם ההשלכות של זה הם... עזוב את ההשלכות. נניח שאתה לא תעשה עם זה שום דבר. זה רק ידיעה עצמית. באמת אני זוכר על עצמי שמאוד סבלתי מערך הדין, אבל אמרתי, רגע, ההשלכות של מאוד לשנוא את זה, זה בעצם להתפטר. ואז להתפטר, ובדיוק הייתי באותה תקופה גרוש. אז אמרתי לעצמי, אז גם בהיכרויות עם בנות, זה ממש יפגע בי. גם גרוש יהיה מובטל, מה יהיה? כן, ממש חשבתי ככה. ואז כשהייתי גרוש, מובטל, זכרתי את אשתי. מי שהייתה אשתי לעתיד. אבל לפני זה מאוד איים עליי, ההכרה בזה שבאמת אני לא אוהב את זה, ולכן אני עושה את זה פחות טוב, ולכן אני צריך לחפש את התשוקה שלי בחיים. אז מילה אחת למוטיבציה, כשאתה הולך קרוב יותר לדברים שהם שלך, כולל להתפטר מעורכי הדין, כי זה לא מעניין אותך ממש, אתה נהיה מגנט.
אומרים, היקום עוזר לאנשים שיודעים מה התשוקה שלהם. לא, זה לא היקום. אתה פשוט הופך לאדם הרבה יותר מושך. אני רואה את זה על עצמי היום. גם מבחינת ההצלחה וגם מבחינת מערכות היחסים שלי. כשאתה אותנטי, אתה יודע מי אתה, אתה מסתכל על בן אדם, אתה אומר, וואלה, בן אדם... אני יודע מי אני. בדיוק. לא, היום הנתונים מוכחים שאני יודע מי אני ואני מקום טוב. יש לי גם את כל ההוכחות לזה, כי אתה כל כך, כל הפרטים של מה שאתה עושה כאן, ברור לי שאתה כל כך אוהב את זה, כי אם אתה לא בתוך זה... כאילו, אני לא כל כך אוהב את זה, נגיד את הצילום וזה, אני לא אוהב, אבל אני מבין שזה הכרחי, וגם מבחינת הזמן ביום זה יחסית תפל, אז אני מתעסק 5 דקות בעוד התקדמות קטנה בצילום, אבל רוב היום אני עסוק באנשים. בדיוק, אבל זה מה שחשוב, וזה משרת איזשהו משהו שחשוב לך, ובחרת לא להפסיק להיות עורך דין, והיית גם מורה, ובחרת ללכת אחרי המשמעות, ולפתח פודקאסט שלם על משמעות. אבל השלב הראשון, זה פשוט, אני אומר את זה גם לישראלים, כי ישראלים הם בלחץ, אני נוחת פה כל פעם מחדש, הלחץ אתה מרגיש אותו מיד. עזבו את הלחץ. שלב ראשון, תענה על השאלה מי אני. הדרך היחידה... מה אתה אוהב, מה מרגש אותך? מה אני אוהב, מה מרגש אותי, מה אני שונא, מה דוחה אותי. דרך אגב אפשר ללמוד המון מהקונטרסט של הדברים שמשעממים אותי. אם אתה יודע מה משעמם אותך, זה ישר מראה, רגע, אז ההפך מזה מעניין אותי? לפעמים זאת התשובה. האמת היום אפשר גם ללמוד מהדיגיטלי, זאת אומרת, תסתכל על הסרטונים שיוטיוב מציע לך, ותראה לבד במה אתה מתעניין. יכול להיות שאתה סתם, יכול להיות בישול, יכול להיות חתולים, יכול להיות זה. הסרטונים של יוטיוב יכולים לתת לך בדיוק בבואה של מה מעניין אותך. על זה אתה מקיש, אתה לוחץ כל פעם. אני אתן לך דוגמה אפילו ממשהו שנשמע הזוי לגמרי, שאחר כך הפך לסיפור הצלחה. הכרתי איזה מישהו שהוא מתכנת, בא אליי פשוט בן אדם בדיכאון, עזב את החברה שלו, שום דבר לא עובד לו, לא מעניין אותו שום דבר. שואל אותו, מה מעניין אותך? כלום. אני ממש לא מוצא משמעות בשום דבר. אמרתי לו, מה אחד, תן לי דבר קטן. הוא אומר, מה, אני יודע מה, משהו נורא מוזר. את המשחק סקראבל, שבצנה, אתה מכיר? ששמים אותיות עם מספרים, ואתה צריך לכמה שיותר, כמו כשאתה עושה תשחץ כזה. הוא אומר לי, את המשחק הזה אני אוהב, אבל אני אוהב לשחק אותו ברמה תחרותית. הוא אומר, אוקיי, אחלה. מה אתה עושה עם זה? שום דבר. אמרתי לו, אולי תעשה איזה מפגש בעיר שלך למה לא אונליין? כי הוא טען שאנשים מרמים אונליין, הם לוקחים מילון, ואז אם יש לך מילון, אתה יכול... בקיצור, לא משנה, סיפור, נקצר את הסיפור, לא רק שהוא פתח קבוצה, הוא אמר, אני אהיה בספרייה הזאת ביום חמישי, שבצנה תחרותי, competitive Scrabble. באו איזה 5 אנשים, אחר כך באו 10 אנשים, אחר כך באו 50 איש. במפגש השלישי באה בחורה, וכיסחה אותו, והוא מחזיק מעצמו תחרותי מאוד. איתם התאהבו. זאת החברה החדשה שלו. הוא הפך את זה לתחביב ממש, אבל שבצנה הוא לא הולך להיות שחקן מקצועי. אבל ברגע שהוא אמר לעצמו, רגע, אם אני נותן לעצמי לגיטימציה לדברים שבאמת מעניינים אותי, לקחת מקום בחיים שלי, מה עוד אני יכול לעשות? ואז הוא גילה שהוא אוהב תכנות, אבל הוא אוהב מתכנת של מערכת לבנייה, ממש כאילו לקונסטרקשן. הוא עבר להיות מתכנן של מערכות חלל, כי הוא תמיד אהב חלל. אסטרונאוטים ועניינים ריתק אותו בתור ילד, והעבודה שלו פתאום קפצה למקום אחר לגמרי, הוא עושה פי 10 יותר כסף ממה שהוא עשה אי פעם, אבל זה בא מאותו מקום של נתתי לעצמי זמן לקדש את הדברים שמעוררים בתחושה של משמעות. אבל הכסף זה לא העניין פה. הכסף זה עניין אחר כך. לא, אבל כאן בשלב הזה, בשלב של ההתבוננות עצמית, כל האילוצים. מה מרגש אותי? למה זה מרגש אותי? ומה זה אומר על בן אדם? מה זה אומר על הבן אדם הזה? זה כמו, השאלה השלישית היא יותר כמו, אני מוציא את עצמי החוצה ושואל, מה זה הבחור הזה שכל פעם אומר, אני אוהב רעיונות פילוסופיים? כן, זה מזכיר לי אותו שהוא היה בן 6 וזה. מה זה אומר? הוא פשוט אוהב רעיונות אבסטרקטיים. כל דבר זה אצלו אבסטרקטי, כל איזה עקרונות. להוציא את העיקרון. אתה מדבר איתו על עוד רעיון, הוא תמיד מסל... מה זה הבחור הזה שאוהב רק ספורט אינדיבידואליסטי שחוזר על עצמו כל הזמן? טניס, מרוצים, להוריד שנייה אחת מהקפה. דבר איתי על כדורגל, כדורסל, מה זה לא מעניין אותי? אותך טל. אותי. אתה אמרת שאתה אוהב כדורגל. אני אוהב כדורגל. כן, אז זה אתה. אתה מבין? ועכשיו שאלה, למה אתה אוהב כדורגל?
אתה אומר, אז אדם עמוק יודע לענות על כל השאלה למה. למה אני אוהב? אני יכול לתת לך עכשיו הרצאה של שעה למה אני אוהב ספורט אינדיבידואלי. האמת לא אהבתי כדורגל, עד שלא החלטתי שאני רוצה לאהוב. כאילו, אתה יודע, בתור נער אתה רוצה להיות עם כולם, במה שכולם אוהבים. ואז החבר אמר לי, פשוט תהיה בעד קבוצה כלשהי, ותחליט שאתה רוצה שהיא תנצח. ומאותו רגע, זה ממש עבד, אני לא יכול לראות משחק שאני לא אכפת לי מי זה, אפילו אם אני רואה תקציר, נגיד בין שתי קבוצות טובות, אני בהתחלה מתחיל את התקציר, ואני אומר, רגע, אני רוצה שהיא תנצח. למרות שזה תקציר שכבר היה לפני כמה שעות. כן. ואז זה מעניין אותי. אז יש לך את העניין הזה כאילו, אבל במשחק עצמו, במשחק עצמו, מה הדבר הכי טוב בכדורגל? לראות איך מפצחים את הבונקר, כאילו, כי זה בעצם שיטת קרב התקפה ושיטת קרב הגנה, ויש משהו באסטרטגיה לראות איך עושים את זה, שהדינמיקה שם היא מעניינת, איך כמה אנשים ביחד חוסמים או תוקפים בצורה חכמה. עכשיו תחבר לי את זה עם אתגרים שיש לך בעבודה שאתה עושה עכשיו, איך זה מתקשר? טוב, פה זה דבר מאוד שונה, אני חושב שזה שני תחומים, זה תחומים שונים. נכון, אבל תחשוב על זה שאתה התעניין באלמנט האסטרטגי של המשחק, נכון? לא, גם פה יש, כאילו, אני אומר, רגע, איך אני מנגיש נגיד את טל. עכשיו ישבנו מקודם בשיחה מקדימה, ואמרתי, אוקיי, איך אני משקף את זה, איך אני דואג לזה שזה יעבור. אני רואה כבר את הקשר. שזה יעבור את שחקני ההגנה. בדיוק. אתה חושב ברמה אסטרטגית וגם טקטי, במובן הזה של, אני רוצה לפצח את האתגר שיש כאן. אני גם אשאל אותך על דברים אחרים שאתה... אני אומר, כל פעם שאנחנו מדברים על דבר שמעניין אותנו, גם זה עם מה אני אוהב בכדורגל, גם אם זה איזה סוג של אוכל אני אוהב, אצלי זה תמיד מתקשר. אחר כך שנדבר בשלב השני, איך אנחנו מאבדים את כל תראה אתה רואה את החוט השני שעובר בכל הדברים האלה. ואני כבר שואל כאן בשלב הראשון, איך אנחנו אוספים את כל המידע הזה? כי בשלב השני דיברנו על, נדבר עוד רגע, אבל שיש כזה פתקיות דביקות שחוסמים על הקיר. נכון. איך אוספים בשלב הראשון את המידע? יומן. מישהו עכשיו רוצה להתחיל? יומן. יש לי רק יומן אחד שכל פעם שמשהו עולה בי. קבוצת וואטסאפ עם עצמי, נגיד? לגמרי, גם אפשר לעשות את זה. אני אומר... מה קרה? אז תגיד, מה קרה? היום הייתה לי שיחה טובה עם טל. כן. סתם. אוקיי. וזה הדבר שקרה. וזה היה לי כיף. מה המשמעות בזה? או מה מצאתי בזה? היום הכנתי חביתה ממש טעימה. כאילו אני אוהב לבשל, נגיד. בדיוק. מה המשמעות של המקרה הזה? למה זה היה טוב? או למה זה היה רע? זה היה טוב, לא יודע, החביתה הייתה נמוכה. כן, אבל... זה ממש וואו. למה זה היה טוב? כי אני אוהב דברים נמוכים וחמים. נגיד חביתה. אוקיי, אבל נהנית מההכנה שלה או נהנית מהאכילה שלה? נגיד נהניתי, אני לא... בוא נדבר על השיחה שהייתה לנו קודם. לא, אני ממציא, לא, אבל שיחה לא לכל אחד יש שיחות כאלה. לא, אבל אני אומר, למשל, הייתה פגישה טובה היום, אוקיי, מישהו. אתה אומר, הייתה פגישה טובה. עכשיו, רוב האנשים יעברו על זה וימשיכו הלאה. לא יעצרו שנייה, אבל רגע, יש פה אוצרות של ידיעה עצמית. אז הייתה פגישה טובה, עם מי? עם בחור שככה וככה. ומה היה הדבר הטוב? הוא דיבר על נושא מסוים שנורא מעניין אותי, והנושא הזה חוזר על עצמו כבר כמה פעמים. השאלה השלישית זה, מה זה אומר עליי? וואלה, זה, כן, אני כל פעם שעולים דברים כאלה על משמעות, או על הגות, או דברים כאלה, לא משנה מאיזה כיוון, אני מוצא בזה עניין. יותר מזה, כשמישהו בונה איזשהו מודל, שהוא זכיר, זה ממש מרגש אותי. עכשיו, אם תעשה את זה מספיק זמן, בג'ורנל הקטן שלך תכתוב כל פעם עוד ועוד ועוד דברים. כמו שאמרתי, זה כמו אלומות אור קטנות, שמסתכלות על אותו דבר, שזה אתה והנשמה שלך. ואני כאן כותב בשלב הראשון רק מקרים. כן. אני עוד לא מאבד את זה, לא עושה שום דבר. אני עכשיו שופך. לפעמים דרך אגב, אני גם עושה מה שנקרא אינטרוספקציה על דברים שקרו בעבר, שעדיין נשארו איתי, שאתה יודע, מקרים שאני עדיין זוכר, או דברים טובים, דברים רעים, ואז אני מנסה לרדות מהם את הידיעה העצמית. ואז בשלב השני בעצם, שלב אנחנו עוברים כרגע, זה שלב של עיבוד, של הדברים האלה, הוא כבר כולל פתקים מחוץ לעולם הווירטואלי. נכון. אני לוקח פתקים דביקים כאלה, בוחר קיר בבית, ומתחיל להדביק, אבל מה אני בעצם מדביק? אתה מייצר בעצם מה שקורא לו את גלקסיית הערכים שלך. אם יש קיר בבית, עם סטיקי נוטס כאלה, של ניירות דביקים, שזה כל הדברים שהופכים את העולם
לטוב, למעניין, למושך, כל הדברים שממש מייצרים איזשהו רטט אצלי, אני מקדיש לזה קיר, ושם את כל הדברים. עכשיו דרך כלל זה נורא מדהים, כל פעם אבל מה ההבדל בין זה בין השלב הראשון? השלב הראשון כתבתי, הייתה לי שיחה בחוץ עם טל. זה החומר והייתה לי שיחה, באיזה דייט נחמד, עם מישהו אחר, לא יודע, או פגישה עסקית, שהרגשתי מעבר לפגישה העסקית שהיה כיף גם עם הבן אדם, לא יודע, או אכלתי איזה לזניה טובה, או הכנתי לזניה, או לא יודע מה, או שיחקתי עם כיף. כן. זה החומר גלם, ואז בשלב השני. השלב השני זה בעצם לאסוף את כל הדברים האלה, ולשים את כל הדברים שאתה אוהב בחיים האלה, וההוכחות נמצאות בדפים על גבי דפים על גבי דפים של הוכחות, שאני באמת, זה, כי לאנשים, הבעיה זה שהרבה אנשים חיים מיד שנייה, מה זאת אומרת? הם לא באמת יודעים מה מרגש אותם, מישהו לימד אותם להגיב לערך של, המשפחה זה הדבר הכי חשוב בעולם, לא משנה, רק הילדים, אני שומע את זה כל הזמן. מי, מה, מתי, לא, כי זה מה שאמרו לי שחשוב. עכשיו, כשאתה רואה בפועל מה הבן אדם הזה, חזרנו על מה הוא לוחץ ביוטיוב, זה לא על הורות. הוא אוהב להסתכל על מלחמי, לא יודע, מישהו אמר לי, משחקי כרטיסים, או לא יודע מה, דברים חדשים בפיזיקה, דברים שלא קשורים בכלל, לדברים שהוא אומר שהוא אוהב. אז קודם כל, ההוכחות שאתה באמת מגיב רגשית לדברים שחשובים לך, תוך כדי לשים לב, רק הדברים האותנטיים, לא הדברים המוקנים, הדברים של, האם אני באמת מתעניין בדברים האלה, או חושב עליהם, או הפוליטיקה, ויש דברים שכולם אומרים. יש לי איזה דוגמה באמת טובה מדייטים, שאני לא חושב שאמרתי אותה הרבה פעמים, או מספיק פעמים מול מצלמה. כן. לי נגיד היה מאוד קשה להבין, נגיד איזה אישה מתאימה לי, כי כל פעם נגיד ישבתי בדייט, והאישה הלכה לשירותים, או הלכה פתאום אמרה לי, תקשיב, יש לי שיחת טלפון מכוון, אני חייב את זה. והיא הלכה, הסתכלתי עליה ואמרתי, וואו, אני סופר נהנה, וואו, אני מתגעגע אליה, אני מחכה שתחזור, איזה דייט מעולה. ואז שהיא חזרה, ההתלהבות ירדה. זאת אומרת, מאוד התלהבתי להתגעגע. או מאוד התלהבתי כשהדייט נגמר, ופתאום אני הולך חזרה לאוטו, וחשבתי לעצמי, וואו, זה היה ערב מדהים. ושמתי לב שזה קורה לי שוב ושוב ושוב, ושבעצם הדייט עצמו פחות טוב מאשר ההתלהבות שלי אחרי, או לפני, או לקראת, או זה. אוקיי. וכשניתחתי את עצמי בדבר הזה, כי ממש עבדתי באותה תקופה להתחתן, זה היה מאוד חשוב לי, בעצם להיות במערכת זוגית, ולהתחתן, להקים בית, באותה שנה כשהייתי גרוש, וכשחשבתי עם עצמי על הדבר הזה, הבנתי שאני מאוד רוצה להתחתן. אבל אני לא מאוד רוצה אותה, את מירי, או חני, או מיכל. זה הרעיון של המערכת. אלא הרעיון, כאילו, היא פשוט הייתה שם, כי כאילו הדבר שאני מתגעגע אליו כרגע, אבל יכולתי להתגעגע למישהי אחרת כרגע, דווקא כשהיא הלכה התגעגעתי, כי כאילו רציתי קשר כרגע, אבל לא נהניתי דווקא איתה. ואז העצה שאני נותן מאז ועד היום לאנשים זה שתשימו לב, האם אתם נהנים באותו רגע של הדייט, לא בדיוק כשמדברת עם המלצר ואתה כאילו רגע נפטר מהתשומת לב שלה, אלא באותו רגע האם טוב לך, או באותו רגע האם אתה רוצה קשר כלשהו. אתה מאוהב ברעיון ולא בעשייה עצמה. זהו, ובאמת הקשר של זה לפה זה לבוא וכאילו בשלב הראשון אתה אומר נהניתי לשחק טניס עם דני, נהניתי לשחק פיפה עם חיים, אוקיי, אני נהנה, ואז בשלב השני אתה אומר, רגע, אוקיי, אני רואה שוב ושוב ושוב טניס מופיע. אולי טניס זה משהו שנתלה על הקיר בפוסט. או משהו ששותף לחיים ודני, שהם שני אנשים מאותו סוג, וזה לא משנה אם זה פיפה או טניס או משהו, אני יותר מתעניין באנשים. מה שאתה... לא, אני אנסה לעשות סדר, כאילו, בשלב הראשון אתה אומר, נהניתי מהדייט תוך כדי הדייט. ובשלב השני אתה אומר, אני נהנה ממערכת יחסים רומנטית. כאילו, איתה. נכון. אבל השלב השני הוא מין מתכלל, הוא יכול גם נגיד אני מאוד נהניתי באופן כללי מהדייטים עם כמעט כל הבנות, שוב זה מראה שאני אוהב מפגשים עם אנשים, כמו שאני עושה כאן בפודקאסט, אני מאוד נהנה מזה, גם אם אני לא אתחתן איתך טל, אני מצטער, זה לא יקרה. אבל הייתה מישהי בסופו של דבר, השהייה איתה, כשהיא חזרה,
זה היה, כאילו, זה היה היא, ולא רק הרעיון של להתחתן. כן, כי הייתה מישהי שכשהלכה לשירותים, אז גם התגעגעתי, אבל גם כשהיא חזרה, אז המשך השיחה הייתה טובה. או נגיד, שוב, לגבי נישואין, אני חושב שאנחנו יותר מדי מתעסקים באהבה, או ברומנטיקה, או בכמה כיף לדבר אחד עם השני, והרבה יותר אולי חשוב, זה עד כמה אתה נהנה לארגן יחד איתה טיול, או יציאה מהבית. ברוב החיים זה לא להיות ביחד בדייט. אני קורא לזה ערכים משותפים. לא, אבל אני אומר גם ההתנהלות, גם הקצב. יש משהו בקצב שאחד, עכשיו יש בחוקי פרקינגסון איזה עניין של כמה זמן ייקח לזקנה לשלוח מכתב. זאת אומרת, כמות הזמן שיוקצה לזה. אם יש לה עכשיו 4 שעות בבוקר למלא, אז היא תבחר את הבול, ותיסע לחנות אחרת לחפש את המעטפה, וזה, ותכתוב 3 טיוטות. אבל אם היה לה רק חצי שעה לזה, אז הייתה כותבת. אז זה היה קורה בחצי שעה. אז גם הקצב הוא חשוב. אני חושב שההתנהלות הלוגיסטית היא הרבה יותר משמעותית. בת הזוג שלך צריכה להתאים. להתאים בכל מיני רמות. ועכשיו, אבל הדוגמה שנתת אני רוצה לשייך אותה כשאנשים מתאהבים ברעיונות של דברים, מבחינתי זה לא אותנטי. כי רוב הזמן זה הרדיפה. אם יש לך, אני רוצה להיות עורך דין, למה? כי עורך דין נראה לי טוב בסדרות של הטלוויזיה, אבל אתה לא נהנה מהעשייה של העורך דין. אתה תהיה עורך דין אומלל. לכן, תשים לב שזה לא מה שנקרא ערכים יד שנייה. ערכים יד ראשונה זה ערכים שהדבר עצמו מרגש אותך. ולא המחשבה על הדבר. לא המחשבה על זה. כי זה משני, זה היוקרה ואיך יחשבו והכסף. זה כל הדברים הלא חשובים. שהתרבות אומרת לנו חשובים, חשובים, חשובים. תשים להם טלוויזיה על כמה זה רדוד של כמה יפה הם נראים, כמה כסף הם מרוויחים, כל השאלות הרדודות, אבל כמה מאושרים הם בפנים, אף אחד לא מדבר על זה יותר. כן, זה מה שהדוגמה, מי שלא חיבר עדיין, הדוגמה עם הדייט ועם הרגע הלכה לפה, רגע הלכה לשם, נועד להראות כאילו ערכים מיד שנייה. כאילו אם אתה מאוהב ברעיון של להיות בקשר, או אם אתה טוב לך איתה. בדיוק. ואז אוקיי, תולים מלא פוסטית כאלה. זה עולים מלא פוסטית כאלה. ודרך אגב זה בכוונה, נגיד מראש, זה בכוונה פוסטית ולא נגיד לכתוב את זה על, לא יודע, זה דברים שאפשר להזיז. כן, אנחנו אחר כך בעצם נזיז אותם, זה גם לא במרחב הדיגיטלי. נכון. את הדברים האלה. אז אפשר לעשות את זה על לוח לבן, מחיק או משהו כזה, אבל אז אפשר להזיז. אפשר למחוק ולקרב. כן. לא משנה, אבל אני אומר, להקדיש מרחב גדול של כל הדברים. כמה דברים כאלה נכתבים? זה מדהים, זה כל פעם מחדש אותו דבר, משהו בין 50 ל-70, זה נשמע המון, אבל אחרי שאתה עושה באמת מיפוי של כל הדברים שאתה מגיב אליהם, הדברים האלה נאספים. עכשיו, בהתחלה זה ערב רב של דברים, אני קורא לגלקסיית הערכים, פשוט תשים את הכוכבים האלה איפה שאתה לא רוצה. אבל מיד אחר כך אנחנו רואים לשלב השני, שזה בעצם להתחיל לקטלג את זה, להתחיל לשים את זה בסדר מסוים, של כל הדברים שנראים לך משום מה, שהם באים מאותו מקום, או יש להם מכנה משותף. ככה נגיד דוגמה מהחיים שלך, גם הדברים מופיעים בספר. כן, זאת אומרת, נכון. יש איזו גרפיקה כזאת, של כל מיני דברים שאתה מתעניין בהם, ושאתה אוהב, נכון? כן. זה הכל דברים שאתה אוהב, לא נכון. דברים שאתה שונא. כל הדברים שאני נמשך עליהם, והם חשובים לי. בין 50 ל-70 כזה מדבקות קטנות. מדבקות קטנות. ואז אני מתחיל לשים אותם באזורים. כאילו בהתחלה סתם אתה זורק. כן. אחרי זה. אתה רושם טניס, מרוצים. טניס, מרוצים, לשחק פוקר. אני אוהב, יש מלא דברים שהם כולם, אני אוהב שחייה, להצפונן בשחייה, התעמלות. יש כל מיני דברים שזה... שמתי לב שכל הסוגי הספורט שאני מגיב אליהם, זה אינדיבידואלי, ומשהו שהוא, יש בזה איזה חזרה, שכל פעם משתפר משהו. אני אתן לך דוגמה אפילו. נגיד לא הטלת כידון, או הטלת כדור ברזל, שזה כאילו פעולה אחת. נכון. זה יותר משהו של מישהו הצליח לייצר איזושהי אפקטיביות ויעילות, מדהימה. למשל, אני אתן לך דוגמה של מרוצים. מבחינתי, זה לא רק להתחרות מול מישהו, זה ההתחרות מול עצמי. האם הצלחתי לעשות הקפה מהירה במאית שנייה? למשל, אני אוהב לשחק פוקר, כמו הרבה אנשים שאוהבים לשחק פוקר, אבל אצלי זה לא העניין של כמה כסף אני מרוויח. זה רק האם הצלחתי להפעיל אסטרטגיות יותר יעילות מאתמול.
האם למדתי משהו חדש? אני רושם לעצמי דברים, אז כל הגישה שלי, לכל הערכים שקשורים לתחרותיות, כי אני בן אדם מאוד תחרותי, זה בא מאותו מקום. זה בא ממקום שזה לא קשור למשל, כשהתחרתי במרוצים, היה לי איזה ליגה כזאת, שהיית יכול להביא איזה מכונית שאתה רוצה, ואם היה לך קצת יותר כסף, אתה מקדיש קצת יותר, צמיגים יותר טובים, אתה יותר מהיר. לא אהבתי את זה. ירדתי לשתי דרגות למטה, שבהם זה מכונית קטנה כזאת, שכולם יש להם את אותה מכונית, ואז אתה רואה מי הנהג היותר טוב, וזה מאוד תחרותי, ובאמת ההבדלים הם כמעט אפס. איך תיקח את אותו ב-0.3 קילומטר לשעה יותר, זה ההבדלים, וזה מרטיט לי את הלב. אז כל הדברים האלה התקבצו לאזור מסוים, והדבר הבא שאנחנו עושים, זה מנסים למצוא את המחנה המשותף. הדבר שזה יקרא כמו התמה של הערך, מה ה-theme, מה הדבר שמקשר את כל הדברים האלה, למשל, כל האהבה שלי לפילוסופיה, לאיין רנד ואובג'קטיביזם, כל העניין הזה שאני אוהב להתעסק ברעיונות ובעקרונות, כל העניין הזה שאני אוהב לדבר מול קהל ולנהל אנשים, זה הכל התחבר למין קבוצות כאלה, כמו גלקסיות קטנות כאלה בתוך היקום שלי, שאתה יודע שיש משהו שמחבר אותם בפועל. והמכנים המשותפים האלה, אם אתה רוצה לשאול אדם מי אתה, אם הייתי יכול לזקק אותם, ולהגיד לך, תמיר, אני האדם שאוהב רעיונות פילוסופיים, ומנסה למצוא את העיקרון בכל דבר שאני עושה. אני האדם שנורא אוהב לנהל ולהלהיב אנשים סביב חזון מסוים, שזה גם בדרך שבה אני מדבר עם אנשים, שבה אני מנהל אנשים. אני האדם שנורא אוהב רומנטיקה, אני מגיב לאומנות רומנטית, אני אוהב גיבורים, אני בוכה בסרטים, אני אוהב את הגיבורים האלה ששמים אותם במצוקה כמעט, ואז הם מתגברים. זה אני יכול לעמוד מול דוד של מיקלאנג'לו ולעמוד מולו שעות. זה הדברים שמתארים את עצמי. וכשאתה מגדיר את עצמך, או התשובה לשאלה הזאת, זה הדברים שמשותפים לכמה וכמה וכמה דברים שתלויים בפוסט-איט האלה. כן. אז יהיה תלוי בפוסט-איט פוקר, טניס ומרוצים. בהתחלה הם יהיו רחוקים, ואז אתה תגיד, רגע, יש פה משהו שמשותף ביניהם, נכון. אתה מדביק אותם יותר קרוב, ואז אתה מחבר בחץ למשהו שהוא יותר גדול, ובסוף והשם שלך נמצא באמצע. זאת אומרת, יש את השם שלך, יש ספורט שקשור לפעולות חזרתיות, נגיד. יש את האהבה לרעיונות. רגע, ואז ספורט שקשור לפעולות חזרתיות, זה יהיה טניס, פוקר, מרוצים, זה, ואולי לא יהיה חצים מהדבר הזה לדברים אחרים. כלומר, יהיה רק לגלקסיה הגדולה, אבל יכול להיות שיש דברים שהם גם קשורים לגלקסיה גדולה אחת, וגם לגלקסיה גדולה אחרת. זה הערכים שאני קורא להם, יש להם יותר דחיסות, משקל. צמתים. בדיוק. זאת אומרת, למשל, דברים שהם, למשל, אני מנהל היום את מכון איין רנד העולמי. הערך הזה קשור לאהבה שלי לרעיונות פילוסופיים, לאהבה שלי לדיבור מול אנשים, ואתה יודע, לעמוד על במות, על ניהול אנשים, וזה מתחבר לכמה תמות מאוד גדולות בעולם הערכים שלי. ולכן הדבר הזה הוא כל כך חשוב לי. יש בו, אם אתה שואל אותי, ההיררכיה של כל הערכים, שהוא אחד מהדברים החשובים ביותר. אומנות או מוזיקה, סוג מוזיקה מסוים, הוא קשור, למשל, הדרך שבה אני מתופף, זה אותו דרך שבה אני עושה מרוצים. אני כל פעם רוצה לעשות משהו אחד, קצת יותר טוב. אז פה יש נגיד חיבור. חיבור, בדיוק. זה הטיפוף שהוא גם תחת הערך של אומנות ודברים, הוא גם קשור לעניין הזה של משהו מאוד שהוא חוזר על עצמו, וכל פעם תהליך שיפור מתמיד. אוקיי, אז נגיד, יש לך את הגלקסיה הזאת, והיא כבר מתחילה להיות מאורגנת, סביב מוקדים יותר גדולים, סביב תאמות, כל זה על הקיר, מלכלך לך את הקיר עם מלא בלגן וחצים וזה. מה, צילמת את זה, אהבת את זה מהקיר, מה אתה עושה עם הסטרוקטורה הזאת עכשיו? בדיוק. אז קודם כל אני רוצה לך, זו מתנה אדירה. אנשים שעושים את התהליך הזה ולוקחים את הזמן, אומרים לי, טל, אני מסתכל על זה, אני מחייך. כי קודם כל זה כל הדברים הטובים בעולם, ושתיים, זה הידיעה שאני מכיר את עצמי. עשיתי את העבודה שאומרת, זה אני. וואו, זה אני. זה הדברים שמרגשים אותי.
והאמת הדבר הזה הוא עוד לא דורש, הרבה אנשים בסלף-הלפ אומרים רגע, מתי מגיע הקטע של העבודה הקשה. נכון. אז הדברים האלה זה רק טוב, גם אם נגיד אצלי, גם אם עריכת דין לא היה כתוב שם, זה עדיין לא דורש ממך להתפטר, עדיין לא דורש כלום. אל תעשה שום דבר, עוד אין פעולה. אני חייב לומר משהו מצחיק, ממש מצחיק, כשאני אמרתי לעצמי בתור מישהו בין 22-3, טוב בוא נלך לפסיכולוגיה תעסוקתית, נבין כאילו, מה אני רוצה לעשות, מה זה, אז היא ביקשה ממני כאחת הפעילויות לצייר את מקום העבודה שלי. אז ציירתי מדף ספרים כזה, מאחוריי, שולחן, ואנשים באים אליי להתייעץ, וככה דמיינתי את עבודת עריכת הדין, בעצם יש לך המון ידע בספרים, במחשב, בזה, ואנשים באים להתייעץ, בעצם לקבל את הדין, האם זה מותר, חוקי, לא חוקי, מה הדרך לעשות כך, מה הדרך לעשות אחרת. אבל בעצם אם אני לוקח את התמונה הזאת שציירתי, אז זה מה שאני עושה היום בעצם, הנה המצלמה שבעצם ציירתי, הנה הספרים, הנה יש אנשים שבאים לדבר איתי, אני מדי פעם שולף ספרים ואומר רגע זה מזכיר לי פה, מזכיר לי שם, אז בעצם ציירתי את העבודה שאני רוצה לעשות, אבל אז ציירתי איך נראית עריכת דין, לא איך ציירתי איך העבודה האידיאלית שלי, אבל בעצם גם ציירתי את העבודה האידיאלית. זה מאוד מעניין שהרבה פעמים זה פשוט, כן, אבל אתה מתעסק בחוק נגיד כותב כל היום, כי איפה הבן אדם השני אם אתה כותב כל היום? אני חושב היה שם לחץ מסוים של עבודה, אני צריך למצוא עבודה, כי אתה הלכת למצוא למישהי שהיא פסיכולוגית תעסוקתית. אני אומר, החופש שיש לנו בתור, תשים לב, זה מדהים אותי, שבתור ילד בן 22, ידעת כבר מה החזון של מה אתה רוצה לעשות. מה שלא מלמדים אותנו, או שלא רק שלא מלמדים אותנו, אוסרים עלינו לעשות בתור נערים, זה תפסיק לחלום. תפסיק, זה הכל, נו, זה שטויות. מה, אתה תפתח פודקאסט ותבוא עם, איך תעשה מזה כסף? לא, גם בגיל 22, אני חושב שזה לא היה. לא היה, אבל אתה מבין, הרצון לחלום, הרצון להפוך את התשוקות שלנו למשהו הוא הופך להיות מרכז חיינו, זה החלום בלהות של כל אימא יהודייה, במובן הזה של אוי ואבוי, מה הוא ילך להיות מוזיקאי? איך אני אסביר מה הוא עושה? לא, גם האימא היהודייה רוצה, איך אני אסביר לחברה מה הוא עושה? אז אימא שלי יש לה מזל, היא אומרת, תרשמי תמיר דורטל. כבר תראי מה הוא עושה. זהו, תראי, זה ביוטיוב יש לו הרבה עוקבים. בדיוק, אז הכל בסדר. אבל באמת, אני חושב שהלחץ הזה של לעשות כסף, לעשות קריירה, כבר מחבל. אז אני רוצה לחזור למקומות בלי האילוצים. אז השלב הראשון אמרנו, תן לעצמך מקום, כל הדברים הטובים. מה אתה אוהב, כן. בדיוק. השלב השני זה בוא נשים בחזרה את הכובע היותר רציונלי, לא רק התחושות והרגשות והתגובות. אני לא אגיד מה אני רואה פה. ואז אני בעצם רוצה לסדר את הגלקסיה הזאת, אחרי שראיתי זה אני, מה עכשיו עושים את זה? אז אני בחרתי לנהל או לאבד את כל הדברים שאני אוהב, לפי ממדים של זמן ואנרגיה, כי זה בעצם המשאבים היחידים שמוגבלים באמת. כמה זמן יש לי ביום וכמה אנרגיה יש לי ביום. אז אמרתי, בוא נסדר את כל עולם הערכים שלי לפי סוגי האנרגיה והזמן שהם דורשים. למשל, כל הדברים שדורשים יצירה או עבודה או קריירה, יהיו בתחום אחד. 2, כל מערכות היחסים שלי, שזה אנרגיה מסוג אחרת, בתחום שני. תחום שלישי, זה כל הבריאות הפיזית והנפשית שלי, כל התחביבים שלי, זמן אתה יודע, להירגע ולחדש את עצמי. זה כל ככה, הדלי השלישי של הקופסה השלישית. והדבר הרביעי, שדרך אגב הוא שונה, זה תחום שונה, אבל הוא משרת את השלושה האחרים, זה עולם הכסף. והוא חשוב, כי אני צריך לעשות מספיק כסף כדי לשרת את הרדיפה אחרי הערכים. במיוחד את הערכים שלו מייצרים לי כסף. תכף נדבר על הקשר בין קריירה לכסף, כי זה נמצא, תשים לב, בשני תחומים שונים. אז אני נגיד לוקח, בוא נתחיל בדברים פשוטים, נגיד לקחתי פוקר. כן. אוקיי, פוקר לטל, מה לעשות, לא מייצר כסף, זה בעיקר תחביב. כן. זה נמצא בעולם התחביבים. זה בעולם התחביבים. נגיד אם אתה ממש אוהב פוקר וגורם לך לחיות וזה, אז זה מקום ראשון נגיד שם.
כן. אבל זה יכול להיות גם משהו שהוא כאילו nice to have, נחמד, נכון. תחביב שאני אוהב, אבל לא וואו, בדיוק. נגיד מקום שלישי בעולם התחביבים. כן, אז יש לי למשל לנגן תופים, לעשות מרוצים, יש לי את החופש שאני רוצה לעשות, אני רוצה, לא הייתי בסקנדינביה, אני רוצה, הכל נמצא שם. ובתוך כל תחום כזה אני עושה היררכיה, פשוט תיעדוף של מה הדבר הכי חשוב. למשל, יש לי גם את העבודה במכון, יש לי גם כתיבה של ספר, יש לי גם קבוצות של קואוצ'ינג שאני עושה. אבל בוא נלך לאנשים לא כל כך מאושרים, כן. כאילו אתה אולי ממש הכל מסודר אצלך. לא, נגיד אותו עורך דין שהיה גם טייס, ובעצם הוא אוהב כלבים, נכון? נכון. אז בעולם הקריירה, הוא ישים את עריכת דין? לא, כי הוא לא אוהב את זה. אבל בעולם הכסף אולי הוא ישים את עריכת הדין במקום הראשון, כי זה מה ש... בדיוק. אז למשל, מישהו שהוא היום עורך דין, והוא ממש לא אוהב את העבודה שלו. והוא יודע, והוא בא ואומר לך, משהו לא בסדר, אני לא מוצא משמעות. אז אני קודם אומר לו, מה עושה לך כסף היום? קודם כל, הוא אומר עריכת הדין, זה דרך שבה אני מממן את הכל. עכשיו, כדי להתיר אותו מהזיקים שרוב האנשים שמים את עצמם, וזה כלא לכל החיים, של אני לא יכול לשנות שום דבר ביצירה שלי או בקריירה שלי, כי זה עושה לי כסף, אני משחרר אותך. איך אני משחרר אותך? אני אומר, קודם כל, תאהב את עריכת הדין בתור מה שהיא. היא יוצרת לי היום פרנסה, שמשרתת את היכולת שלי, המשפחה שלי, את התחביבים שלי. עכשיו, אני אשאל אותך שאלה, אם זה לא ערך יצירתי, כי אתה לא אוהב לעשות את זה, מה אתה כן אוהב? ופה אנשים צריכים לחזור לשלב הראשון, לבוא ולהגיד, באמת מה אני אוהב לעשות? מה שקרה עם הבחור הזה, שלא רצה להיות עורך דין יותר, הוא אמר, זה מוזר נורא טל, אבל אני אוהב נורא כלבים. אז אני מאוד מתעניין, אז הוא שם שם את זה. עכשיו, מה שאני אומר לאנשים האלה, לצורך העניין, בוא תעבוד מ8 עד 3, 4, תיכנס, תתן מקלחת טובה, ותתחיל לעבוד בעבודה השנייה. ומה שקורה זה תהליך מדהים שבו, כשאתה מתקרב, למשל היה בחור אחר שהוא היה גם מתכנת, אבל רצה להיות בימאי, ואימא שלו אמרה לו, אין מצב שאתה תהיה איש קולנוע. הוא איבד כל עניין, וכמובן שכל אתה יודע, רמת האושר שלו ירדה. כשהוא אמר, טוב, תכנות מייצר לי כסף, אני אחר הצהריים אלך לקורס לבמאות. ואני אעשה את הספר, את הסרט הראשון הקצר שלי, והשני הקצר שלי. זה קורה נורא מהר. כשאתה מבין שאתה יכול להפריד את שני הדברים, פתאום אתה אומר, רגע, אני יכול לעשות את זה, אני יכול לעשות את זה, אני יכול לעשות את זה, ופתאום יש הזדמנויות אמיתיות. ואז הקשר הזה הולך ומתרחק, עד למצב שאנשים מוצאים את המקום, את האומץ, לבוא ולהגיד, אני לא רוצה לעשות את זה יותר. ואנשים קובלים את עצמם בגלל הקשר הזה. אז יש לנו את הקריירה, יש לנו את מערכות היחסים, יש לנו את בריאות הנפש והגוף, ויש לנו את הכסף. הכסף צריך לשים אותו במקומו. הוא באמת חשוב, הוא משרת את כל הערכים, והוא מממן את כל הערכים, אבל הוא לא המטרה לכשעצמה. המטרה היא הערכים. זה משרת את הערכים. אנחנו הפכנו את הדבר הזה שאמור להיות עבד, והפכנו אותו למלך. שהכסף, וכסף אמור לשרת את הדברים. אז אני נותן לאנשים את בעצם לגיטימציה ללכת ולהבהיר לעצמם מה באמת מביא להם משמעות, ואחר כך איך לנתק את עצמם מהעניין הזה של הכסף, ואיך לגרום לזה שהקריירה שלך, ואתה רוצה להגיע למצב שהקריירה שלך באמת מייצרת את הכסף, כי אתה נהיה כל כך טוב. הסוף של הסיפור של בחור עם הכלבים דרך אגב, זה שהוא נסע לבלגיה, התאמן בשיטה הזאת של אימון כלבים, והיום הוא כל כלב שעובר אצלו, נמכר $10,000 למשטרה הברזילאית, כי הוא מאמן אותם ברמה כזאת, שהמשטרה הברזילאית החליטה שהוא יהיה המאמן הספק הראשי של הכלבים של המשטרה. אז התחביב הזה של היוטיוב נהפך להיות העסק המרכזי שלו? כן, כי הוא הכי טוב בזה בברזיל. לא, אבל יותר כאילו נראה לי קשור לנקודה הזאת עם הטרייד אוף בין כסף כאמצעי לבין מה שאתה אוהב ליצור בתור מטרה, זה אולי הסיפור הזה עם המתכנת שלמד את הקורס בימוי, שלאט לאט בעצם הוא ראה שגם זה יכול לתת יחד, כלומר הוא עבד גם בעריכת דין וגם עשה את הקורס ביחד, הוא לא היה לו לחץ לעזוב את העריכת דין, עכשיו אני חייב לעזוב כי השינוי מחייב, נגיד לי דרש המון לחץ, העריכת דין בעצם זאת עבודה עם המון שעות,
והיא מאוד בעייתית מהבחינה הזאת, כי אתה לא יכול להגיד לבוס שלך, טוב אני עוזב ב3, כי זה לא עובד ככה. אז הייתי חייב לעזוב לגמרי, לחיות על חסכונות במשך כמה חודשים, וגם בגלל הבירוקרטיה הישראלית אז לא יכולתי גם להתקבל כמורה ולהיות בעצם מול קהל, מול אנשים, עד שלא למדתי. אז הייתי חייב לעשות את השינוי של קודם כל להתפטר, ואז להירשם לאיזשהו סמסטר בבית ספר להוראה, ואז למצוא עבודה זמנית, ורק אז הייתה לי אפשרות. אבל תמיר, זה אומץ שאין להרבה אנשים, ואולי באמת... לא, אני אומר גם הייתי בבעיה. נכון, אבל היית מוכן לקחת סיכון. ידעת שיש משהו שקורה לך, שהוא טוב יותר ממה שיש לך. כן, כי האמת היא, לאורך כל השנים נתתי מדי פעם הרצאות ומפגשים, והנחיתי כל מיני, זכרתי את החיים שלי אולי, כמו שאמרת, מתקופת הנערות. כן. שכשניהלתי דיונים, הייתי מושב. כשאני מנהל פאנלים, אז אמרתי, וואו, זה הולך טוב. זה, הדבר הזה עושה לי... אבל אתה יכול לחזור לנקודה שבה אמרת, זה מספיק חשוב לי כדי להתפטר? היה לי מאוד רע. אז אמרתי, טוב, זה המשרד, זה לא קיוביקלס באותו עורך דין, זה משרד בפואר דווקא, אבל אמרתי, כל בוקר אני נוסע למשרד, עד היום אני נוסע בירושלים באופניים, אז כשנסעתי היה לי כיף, כשקשרתי את האופניים אמרתי, אוי, שוב המקום הזה. בדיוק, אבל יש אנשים שחיים את כל החיים שלהם עם התחושה הזאת, אז אני רוצה להציל אותם מהחיים הרדודים האלה של, אני עושה את זה בשביל הכסף, אני עושה את זה בשביל המשפחה, אל תעשה את זה בשביל אף אחד, אנחנו רוצים אותך, את הוורסיה הכי טובה שלך, את הגרסה הכי מדהימה שלך, אנחנו רוצים שתכתוב את סיפור הגיבור שלך, כדי שכולנו נהנה ממך, וכמו שאמרתי, אתה הופך להיות מגנט, כי כשאתה רואה אדם שיודע מי הוא, וגם יש לו את האומץ לרדוף אחרי הדברים האלה, זה העולם נמשך אליהם. אז זה היה השלב... זה שלב כזה של טרייד אוף, של כזה, אוקיי, מה משרת מה? אני לוקח את הדברים, לא רק את הגלקסיות הגדולות, נכון? אני לוקח גם טניס, תגיד. בדיוק, אני שם אותם במקום שלהם, אני עושה היררכיה, ויש דברים שאני מחליט לא לרדוף אחריהם. למשל, אין לי זמן לטניס. אין לי זמן. יש עכשיו את הספר שאני כותב, יש עכשיו מערכת תופים חדשה שאני נורא אוהב, אין לי זמן לטניס. אז זה נותן לך מפה מאוד מאוד טובה של כל הדברים, זה גם גורם על, זה הורג את כל התסכול. היה לך 70, נכון? אתה אומר, לאדם רגיל יש בין 50 ל-70 בגלקסיה. כן. ומתוכם מה שנכנס לתוך הטבלה הקטנה... 3-4 בכל תחום. אוקיי. אפילו בזה של מערכת יחסים, יש שמות של אנשים שנמצאים בהיררכיה של איזה קשרים אני רוצה לטפח, ויש אנשים שאני, במקום להיות מתוסכל שאני לא שומר איתם על קשר, אני אומר, פשוט אין לי זמן כרגע. אבל זה הכל נעשה ברמה מודעת, של אני מקדיש את הזמן והאנרגיה שלי לדברים שהכי חשובים לי כרגע. אז זה השלב השני, זה שלב של אנליזה, זה שלב של מיפוי, שלב של ארגון, כדי שאני ידע, זה אני, וזה הדברים החשובים לי. והשלב השלישי שעליו אני מדבר בספר, זה שלב של התחייבות. לבוא ולהגיד, ואני תמיד שואל אנשים, אשאל אותך שאלה, יש לך 10 שניות לענות. אני יכול לשפר את חייך באחד משלוש דרכים. כסף, אני לא, כולם אומרים לי כסף, ואני לא מקבל את התשובה הזאת. אחד משלוש דרכים. אני יכול לעלות קריירה שלך לרמה עוד יותר מדהימה מאיפה שזה נמצא. אני יכול לשפר את מערכות היחסים שלך, תבחר אתה איזה מערכת יחסים ברמה מצוינת, ככה שהמערכת יחסים נפלאה. או שאני משפר את בריאות הנפש והגוף שלך, משהו הולך לקרות, שהכל יהיה בסדר. איזה אחד מהתחומים. טוב, דיברנו על זה בשיחה המקדימה. אמרת לך יחסים. יחסים. אז אתה יודע שעכשיו יש משהו מאוד חשוב בעולם היחסים שלך, משם נוצר מה שאני קורא spotlight value, זה בעצם הערך המרכזי, הערך שאני שם עליו זרקור של אור, ואני מגדיר אותו כזה שהולך להיות במרכז תשומת הלב שלי כרגע. כי זה הדבר הכי חשוב, הוא הולך לשלוח גלי משמעות בבריכת חיי, אוקיי? ומה שאתה עושה, אתה אומר, אוקיי, מכל מה שלמדתי על עצמי, אם אני אשפר את הדבר הזה, זה יעלה את רמת האושר שלי. אצל הרבה אנשים, דרך אגב, זה בעולם הקריירה, שהם לא מוצאים משמעות בחיים שלהם בגלל הקריירה. אני חושב, דרך אגב, שמערכת יחסים רומנטית מאוד קשורה בבחירה של הקריירה. אם אתה לא ממצא את עצמך, אין לך ביטחון עצמי שבא מהעבודה שלך, מערכות היחסים סובלות. הרבה אנשים מתגרשים סביב אבטלה. פתאום מישהו מובטל, יום, יומיים, שבוע, שבועיים, ופתאום הקשר הזה, זאת אומרת, זה לא רק זה נהרס,
הכל נרס. הכל נרס, כי מערכת הביטחון העצמי שלך, הערכה העצמית שלך יורדת. אז שם אתה לוקח את הרעיון הזה שנקרא הערך המרכזי בחיים, ואז אנחנו יוצרים שלב של התחייבות, שהופך להיות שלב של תכנון. אנחנו יוצאים מהאוהל של האסטרטגיה, אנחנו עוברים לשלב הטקטי, של אוקיי, אם זה מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה להפוך להיות במאי, אוקיי? איך אני הולך לעשות את זה? אני קודם כל הולך לשים את העבודה שלי קצת בצד, אני לא הולך לקחת תיקים מאוד שזה, ואני אומר לבוס, תראה, אני עכשיו לוקח איזושהי תקופה, אני יודע, גם אם אני לא אקבל את הקידום, זה בסדר. אני משעה 4 עד 8, לוקח 3 פעמים בשבוע קורס לבימוי, אני הולך להקדיש זמן לכתוב את התסריט שיש לי כבר הרבה זמן בראש לסרט קצר, זה הזרקור, זה שמה זה. אני קם כל יום בבוקר, שמה האנרגיה שלי נמצאת, כי אני יודע שעשיתי את כל העבודה שהביא אותי למסקנה שזה הולך לשפר את חיי. אוקיי? אותו בחור, דרך אגב, עזב את החברה שלו, אמר לי, טל, שום דבר בחיים לא ממש מרגש אותי. ברגע שהוא התחיל לעשות את הבימוי, הכל התחיל לעלות. וכל המפלס של המים התחיל לעלות. ואחר כך הוא מצא כמובן את החברה בקורס בימוי. אז ועוד אחד הכיר את החברה בשבצנה. אז זה רק אומר לך שכשאתה באמת הולך אחרי הדברים שיש בהם משמעות, העולם של האפשרויות נפתח, כי אתה רואה גם את האנשים הנכונים, אתה רואה גם את כל מה שמביא לך משמעות. דיברנו על זה שאם בת הזוג שלך, יש בה, היא אוהבת את הדברים שגם אתה מוצא בהם משמעות, יש מקום כל כך יפה להתחברות, לשיחה, להתעמקות משותפת. אז אין פלא שאנשים מוצאים את הדברים האלה. זה שלב מאוד מאוד טקטי, שבו אנחנו מכינים את עצמנו לפעולה. הרבה אנשים נתקעים כן, זה מה שאני רוצה לעשות, אבל אף פעם אני לא מוצא את האומץ. זה מקום שבו אתה יוצר גם מחויבות פנימית. הסיבה שאני גם עושה סדנאות, שאני קורא להם קבוצות של תמיכה, זה שאתה מתחייב לאנשים אחרים, אתה אומר ל10 אנשים אחרים, תשמעו, אני הולך להירשם לקורס לבימוי, עד שבוע הבא. אתה חוזר שבוע הבא ואתה אומר, נו, נרשמת? כי אנחנו כולנו רוצים שתצליח, אתה יודע, זה כמו סיפור של גיבור. לא היה לי זמן, בדיוק עבדתי על תיק מסוים וזה, נו באמת. אתה לא רוצה להיות הבן אדם שיוצר התחייבות כזאת ולא עומד בה, עזוב את האנשים אחרים, כלפי עצמך. רגע, אבל למה שאנשים אחרים? אם אתה אומר עזוב אנשים אחרים, אז למה אתה עושה את זה כזה קולקטיביסטי? בגלל שלאנשים אחרים הם לא בראש שלך, והם רוצים שתצליח, הם רואים אותך ברמה הרבה אובייקטיבית, ולנו נורא קשה להבין את המשמעויות של הדברים האלה בתוך הראש שלנו. אז זה יוצר איזשהו לחץ חיצוני. אני עשיתי את התהליך לבד, לא עשיתי את זה עם קבוצת תמיכה, אבל אני רואה שזה פשוט הרבה יותר קל לאנשים להניע את עצמם. יש גם המון חיזוקים חיוביים שהם מקבלים כשהם עושים את הדברים טוב, וזה יוצר איזשהו לחץ שזה חלק שאנשים צריכים כדי להניע את עצמם. אני מסכים איתך, זה טוב יותר לעשות את זה לבד, אבל אם אתה מרגיש תקוע, תיקח חבר, והחבר הזה יכול להיות מישהו שיכול, אתה יודע, לתת לך קצת... כן, אבל נגיד אם החבר לא רשום יחד איתך לקורס, אז... לא, אני לא ממליץ שאנשים יעשו את זה בקורסים. אני ממליץ לאנשים פשוט לחשוב על איך לעשות את התהליך הזה לבד. אחרי התהליך השלישי של התחייבות, אתה אומר, זה מה שאני רוצה, אתה כותב לעצמך, זה מה שאני רוצה, ככה ההצלחה שלי הולכת להיראות, ועוד דבר שאני ממליץ לאנשים, זה לא להציף את עצמם. לא לקחת יותר מדי. יותר מדי, לא ללעוס יותר מדי. אני גם יקפיד על דיאטה, ואני גם יקפיד על ספורט, ואני גם אהיה נחמד. כן, אני אתפטר מהעבודה שלי, יצור לי לחץ כלכלי, בלגן. וגם אני אצא לדייטים תוך כדי, וגם אני אשקיע בחבר הזה, שתמיד רציתי להיות יותר בקשר, וגם אני יותר בטניס. לא פלא שאתה נהיה משותק. הרבה אנשים נהיים משותקים, כי זה יותר מדי שינוי ויותר מדי לחץ. אז תעשה תוכנית של שלבים, קודם כל, כל יום, כל שבוע תעשה משהו קטן. להירשם לקורס לבימוי. אוקיי? זה הדבר הראשון, זה המטרה היחידה שלי. אחרי שאני ארשם לקורס לבימוי, אני רוצה להקדיש את זה ממש, לעשות שיעורי בית כמו שצריך, לקנות את התוכנות כמו שצריך, לכתוב את התסריט שלי, שאני באמת רוצה לכתוב, וכל הדברים האלה, פשוט לא, כמו שמישהו אמר לי פעם, אל תלך לכתוב ספר. תכתוב. פרק, קטן. אתה יודע, פוסט קטן. מה זה ספר? 12 פוסטים, זהו. תחבר את זה ביחד, יש לך ספר. אז לא להציף את עצמך. השלב הרביעי, זה השלב של... כן. יש לנו בעצם 4 שלבים. נכון. כלליים. נכון. זה המעגל שלנו שמתחיל בהתבוננות עצמית, אחר כך אנחנו עושים איזשהו... אנליזה, עיבוד.
אחר כך ניגשים לעשייה. התחייבות? התחייבות, כן. התחייבות, ואז השלב הרביעי בעצם זה העשייה של מה שהתחייבנו אליו. בדיוק, זה הרדיפה. הרדיפה אחרי האושר. למה אנחנו קוראים לזה רדיפה אחרי האושר? כי אתה בתהליך רדיפה. טוב, כי ככה כתוב במגילת העצמאות האמריקאית. נכון, אבל יש בזה משהו מאוד נכון, כי אנחנו נמצאים 99% מהזמן בהליכה לכיוון של... כמה זמן אתה נמצא על איזשהו הר, ואתה אומר, וואו, עשיתי את זה. ביצירה של על המשמעות. היה איזה רגע שבו אמרת, מדהים, מדהים, עשיתי את זה. זה מעט, יש רגעים, נכון? של אולי יש איזה אבן דרך מסוימת שאתה חוגג, ואתה אומר, וואו, אני פה, או שיוצא ספר, או מה שזה לא יהיה. או שזה אירוע פומבי. אירוע פומבי, או משהו שזה באמת איזשהו פיק כזה של... אבל זה מעט מאוד זמן. רוב הזמן אתה בתהליך הליכה, אתה על הר מסוים, והפסגה נמצאת שם. לפעמים אתה מגיע לפסגה, ואתה רואה פסגה הרבה יותר גבוהה, ששם מתחיל עוד תהליך. או לפעמים אתה אומר, אוקיי, היה, עכשיו יש זמן לרדת, או בוא נכין קפה. נכון, אני רגע קצת. גם נכין קפה. זה תהליך של, בסוף כמה זמן אתה שותה את הקפה. 7-8 שלוקים. לא, אז הרדיפה, יש בה, אני מוצא מאיזה משמעות. היא רוב הזמן. היא רוב הזמן. ואתה צריך לאהוב את הרדיפה, ואתה אמרת את זה מקודם, לגבי העניין הזה של ערכים יד ראשונה או יד שנייה. אם אתה לא אוהב את הרדיפה, אם אתה לא נהנה מההליכה, משהו לא בסדר. מה שלא בסדר. זאת אומרת, אם בדייט לא כיף לך תוך כדי שאתה מדבר איתה, אז משהו לא בסדר. אם אתה כיף לך רק, כיביתי את המצלמות, עכשיו כיף לי, לא, לי כיף עכשיו לדבר איתך, לא כיף לי, כאילו גם כיף בסוף, שאתה יודע שדברים נשמרו, והמכשיר עבד 100%. לא, זה גם, בוא נגיד, נקודה חשובה, אבל בעיקר, אם אתה לא נהנה מזה, מהעשייה עצמה. אז גם הם לא ייהנו, הם ינטשו. בדיוק. ובתוך העשייה, דרך אגב, בשלב הרביעי אני קורא לו רדיפה ובקרה עצמית רגשית. מי עושה את הבקרה? אתה. כי כשאתה עולה על הר, אתה מתקדם, אתה משתנה. ואנחנו לא צריכים להיות עבדים של יעדים באשר הם, כי לא יהרג ובא יעבור, אני אעשה את זה. אתה רוצה כל הזמן למצוא כמה שיותר משמעות. אז אני כל הזמן שואל את עצמי, תוך כדי הרדיפה והעלייה בהר הזאת, האם אני נהנה? האם יורדת לי האנרגיה? עולה לי האנרגיה? איזה אלמנטים בתהליך שאני עובר עכשיו הם יותר טובים? בואו ניקח כתיבה של ספר, זה מאוד קונקרטי, אוקיי? אתה אומר, אני בשלב של הכתיבה של החלק היותר טכני, או של העריכה, אני פחות נהנה מהכתיבה היצירתית. מה זה אומר על עצמי? האם זה משנה משהו? אני בשלב מסוים בבקרה עצמית רגשית על התהליך של הכתיבה, שיניתי את כל המבנה של הספר. הוא היה מאוד מאוד מובנה ככה, אני שיניתי את זה לסודות החיים של התשוקה. כאילו, למה? כי פתאום הבנתי שאני רוצה לספר סיפור יותר מאשר להיות מאוד טכנוקרטי. וזה היה... הסלף-הלפ הרבה פעמים מאוד טכנוקרטי. בדיוק, 1, 2, 3, 4, 5, גם, אתה רואה, אנחנו עושים עכשיו 4 שלבים, אבל במובן מסוים, אם אתה קורא את הספר שלי, הספר שלי הוא מלא סיפורים על אנשים, וכל המחשה של איזה משמעות, הספר מתחיל מאיזה סיפור אישי, על מה השיק את כל הדרך שלי להתפתחות עצמית. אז הניטור הרגשי הזה, להאם אני נהנה בתהליך, כל הזמן גורם לתהליך להיות טוב יותר, מהנה יותר, וגם לפעמים אתה אומר, רגע, גיליתי משהו חדש. הפסגה הזאת שאני בדרך אליה, זה לא בדיוק מה שאני רוצה, הפסגה שם קצת יותר מעניינת אותי. אז אני משנה כיוון. וזה בסדר גמור. אני לא אומר לך, אם אתה משנה כיוון כל יומיים, משהו ממש לא בסדר. אבל לפעמים אתה מגלה משהו חדש. נגיד, אני שיניתי כיוון פעמיים. פעם אחת מערכת דין להוראה, ופעם אחת מהוראה, דרך כלל שלא הייתה רעה. זאת אומרת, נהניתי. נהניתי להיכנס לכיתה. פגשת אנשים. לא, פגשתי אנשים. דיברת על רעיונות. היה ספרים כאילו. הבאתי ספרים לכיתה פשוט במקום שזה, כי מדפים הם בכיתה. אבל אז עשיתי עוד שינוי כיוון לכיוון נגיד של מדיה, לכיוון של באמת, זה גם כיוון מפחיד, כי ויתרתי על קביעות. קביעות במשרד החינוך, בסוף גם אם אתה ממש ממש גרוע, אי אפשר לפטר אותך. יש בזה נגיד דבר אולי טוב, שאתה יכול לבוא ולהוביל נגיד כל מיני אג'נדות בתוך הכיתה, גם אם אתה לא בדיוק עם הקו של משרד החינוך, עדיין אי אפשר לפטר אותך, וזה נותן המון חופש והמון ביטחון, אבל עשיתי עוד שינוי כיוונים. היה לך אומץ. כל מיני שינוי כיוונים, בוא נגיד, ואני לא פתוח לעוד שינוי כיוון, אבל כבר טוב לי עכשיו, זאת אומרת, אם מה שעכשיו יימשך. אני הולך לעשות הימור פה. אתה לא הולך לשנות את מה שאתה עושה עכשיו דרסטית בעתיד. דרסטית. למה?
כי אני רואה כמה אתה בתוך זה, כמה זה אתה, כמה אתה נהנה. יש לי מלא הוכחות, לי, מי שמסתכל עליך מבחוץ, שהן הוכחות שמראות מכיוונים שונים, שזה מה שאתה אוהב לעשות. האם זה יתפתח כמובן? תרצה להגדיל... זה יכול להיות גם בלי מצלמה נגיד. נכון. נגיד, אני יכול להיפגש איתך גם לארוחת צהריים, ולנסות לקדם איזה אג'נדה או אידיאולוגיה שחשובה לי, או תוכנית כלשהי שיכולה להועיל, ואני עדיין יהיה לי טוב, אני אוהב מאוד להיפגש עם אנשים לגמרי. אני בטוח שגם תבטא את זה בדרכים שונות, אבל כשאתה רואה שמישהו נמצא בתחום שהוא כבר, זה ממש הוא, אנשים לא משנים, למשל סטיב ג'ובס, תחשוב על האנשים שעשו קריירות לאורך שנים. ברגע שהם מוצאים את האהבה שלהם, את התשוקה שלהם, הדברים משתנים, אז הוא עושה קצת את זה, ועושה אייפד ואחרי זה, אבל הם מצאו את מקומם. עכשיו אני אומר, יש בתהליך, כל התהליך שתיארנו כרגע, תהליך הגילוי העצמי, זה בסך הכל להוביל את החיים שלך והאנרגיה ואת הזמן שלך לכיוון של דברים שיש בהם יותר משמעות. ברגע שאתה נמצא באזור עם כל כך הרבה משמעות, אנשים כמובן משנים אלמנטים שונים, אני בטוח שאני אעשה דברים שונים בעוד 10 שנים, אבל זה יהיה עדיין סביב אותם, קראנו להם התחומי עניין או התמות שלי, הם לא משתנות ממש. זה ממש כמו איזה טביעת אצבע, שהילד בן 22 שצייר ליועצת התעסוקתית ספרים מאחורה, ואנשים שבאים לדבר, הוא כבר ידע במובן מסוים, זה תמיר. עכשיו, תמיר הלך לחיפוש, אז הוא הלך לעריכת דין. כן, עושים גם טעויות. בדיוק, לא, זה בסדר, גם כל העולם, אתה יודע, כל החיים שלו זה מסע אחד גדול למשמעות. אז רגע, השלב השני בעצם, והשלב הראשון לא קורים כל הזמן. לא, הם דברים שאתה חוזר אליהם. אנחנו בעיקר חוזרים אל אותו מעגל, אותו קיר כבר מלפני כמה שנים. שמלא בערכים. ומבצעים מיקוד כל פעם למשהו אחר, ועליו אנחנו עושים את המרדף. כן, אם אתה תראה קורא לזה הפרח שלי, זה מעגל כזה שכל הזמן קורה. למשל... אבל אתה לא חוזר לשלב הראשון וחושב מחדש. אתה חוזר עליהם לתחומים אחרים. למשל, הקריירה שלי במצב מדהים. באמת, הכל עובד מתוקתק. אבל, מערכת היחסים הרומנטית, לצורך העניין... עוד לא השקעתי בה. אז אתה עכשיו חוזר, ואתה אומר, עכשיו המיקוד שלי יהיה בחיפוש של בת זוג. או אני מרגיש כבר כל כך עייף, כי אני עובד נורא נורא קשה, אני צריך איזשהו טיול, אני לא יודע, משהו שבאמת לנפוש, אני צריך ללכת לראות ים, אוקיי? אז אתה עובד על החופש הבא, או על משהו הבא, או על תחביב, אני למשל עכשיו יום אחד אני רואה את יוטיוב, יצאה מערכת תופים חדשה, שנראית כמו מערכת תופים רגילה, קלאסית, אקוסטית, שעושה המון רעש בדרך כלל, אבל אלקטרונית. אז המכניקה היא של מערכת תופים רגילה, אבל היא אלקטרונית, אתה יכול... הם שומעים. כן. אמרתי, את זה אני קונה. הקנייה של המערכת תופים הזאת, ככה, הלהבה של המשיכה לזה, עלתה שוב, ואז אמרתי לעצמי, טוב, אז עכשיו אני מסדר מחדש את עולם התחביבים שלי, כדי לעשות פחות את זה ופחות את זה, ויותר את זה. אז אתה כל הזמן חוזר, המפה הזאת נותנת לך דברים חדשים, ומדי פעם אתה מגלה משהו חדש. פעם הראשונה שאתה עושה את התהליך, אתה כותב אותה, ובפעם שנייה אתה חוזר עליה רק כדי לבחור את הדבר הבא, שאתה רוצה להתמקד בו. לתעדף או דברים. הרי בסוף יש לך 70, נגיד, 70 או 50, ובטבלה הזאת של התעדופי אנרגיה וזמן, יש לך נגיד... 3-4 עליך, 12, 15. אז תמיד יש לך בנק. של כל הדברים שאני רוצה, ולפעמים יש את הדבר הזה שנצנץ בגלקסיה קצת זמן, אבל לא בחרתי אותו, ומשום מה, לאורך זמן הוא עולה ועולה ועולה וערך, זאת אומרת, אני לא יכול להתעלם ממנו יותר. אני חייב להביא אותו לתוך הזה ולתעדף. טוב, אז יש לנו את הספר באנגלית, הוא יצא עוד מעט, אבל את הכותרת יש כבר באנגלית, The Pursuit of... זה נקרא The Secrets of a Passionate Life. The Secrets of a Passionate Life. Pursuit הבאתי מהמגילת העצמאות, והוא יתורגם גם לעברית, אנחנו לא יודעים את השם, אבל נשים את הקישור כשיהיה, ואנחנו נתראה בשיחה הבאה. טל צפנים, נושאים אופניים רנדו, אדוני. תודה רבה.